טוב, קטרין, זה הבית. אנחנו נכנסים. המטבח. קצת יש בלגן. זה עוד בילדינג. פה יש מרפסת שירות. אגב, יש פה את הקיר שאמרתי לך שאפשר לשבור אותו ולהיכנס לפה, לבנות עוד חלק של חדר ממש, יש פה ממש כמו חדר. פה זה מין מקום נישה למכונות כביסה, לכל מיני דברים פה. הסלון. יש לך כמובן מזגן, מיני מרכזי בכל הבית. יש זה נדלק עם ספוטים גם כן. אוקיי. ספוטים גם לפה. זה הולך כל המסדרון. מסדרון. עוד השירותים, כמו שאת רואה, הדלתות, את יכולה להסתכל עליהן. ולא דלתות רגילות, זה דלת של רב בריח, כמו שאת רואה, שזה החברה המובילה. זה דלת שאין לה רטיבות או דברים כאלה, למה מפה זה עץ, ופה באמצע זה מתכת. אז ככה שזה לא מתנפח לו כלום. אוקיי, זה המקלחת. מקלחת, חלון. יש לנו פה אוקיי, בוא נצא מפה לחדר של הממד. זה חדר ממד, הוא גדול. יש פה ארון שהוא חדש מאוד, ממש כמו שנתיים, חדש. יש פה עוד נישה, חדר הוא מאוד גדול פה. מפה אנחנו הולכים לעוד חדר של הבנות. זה הכלב שלי שהוא ורק זוז משם, זוז. זה החדר של הילדה, חדר די גדול, חמוד. פה הולכים לחדר שינה. הקטנה שלי שינה עכשיו. אוקיי. החדר הוא מאוד מאוד גדול. יש לך פה שני חלונות גם כן. זה חלונות גלילה עם טריס כזה. כמובן מגיעים לפה, יש פה עוד שירותים במקלחת. אוקיי, השירותים במקלחת. וטוש, סליחה. וטוש. חמוד. המסדרון עוד פעם. ומפה אני פונה שמאלה, אני הולך למרפסת.
המרפסת. כמו שאת רואה. זה המבנה, חנייה, זה החנייה של הבית למטה, איפה שהאוטו זה החנייה שלנו. הולך ככה. המרפסת היא גדולה, 12 מטר. וזהו. נסיים עוד פעם במטבח. הבנתי שאת אוהבת לבשל, אז הנה. אוקיי. ביי ביי.